מי לא אוהב את הסנדוויץ' שלו עם חציל מטוגן, טעים, לא ספוג יותר מדי בשמן? כשאנחנו בוחרים חציל, אני לצורך העניין לחציל מטוגן משתמשת בחצילים המוארכים. אני מוודא שהם קלים. ברגע שאני יודעת שהחציל שלי קל, מרימה אותו, אין לו יותר מדי משקל, זאת אומרת שאין בו יותר מדי גרעינים. ואז החציל שלי טרי וטוב. אנחנו מתחילים בחיתוך החציל, כמובן שאת זה אנחנו זורקים. ואני פורסת פרוסות של משהו כמו 0.5 סנטימטר. משתדלת שהם יהיו שווים, ככה בטיגון שלי גם הם יהיו אחידים. כמה דקות עבודה, לא מצריך יותר מדי התעסקות. אם אתם רואים שבאמצע זה גדול לכם מדי, אתם יכולים גם לחתוך לשתיים, כל אחד והעדפות שלו. אני גם משתמשת גם בסוף. ככה, בשביל שהחציל שלנו יהיה מושלם, אני לוקחת צלחת גדולה או מגש ופשוט פורסת את כל החצילים שלי. על המגש. אנחנו לא רוצים שהחצילים שלנו יהיו ספוגים בשמן, ולכן קודם כל אני ממליצה, אפשר גם אחד על השני, אני ממליצה לחתוך אותם ולהשאיר אותם כמה שיותר זמן על המגש. טיפ מספר 2, אני לוקחת מלח וממליחה את החצילים. מהסיבה הפשוטה, המלח יגרום להם להוציא את הנוזלים שלהם, להגיר את הנוזלים, ואז אנחנו בעזרת נייר סופג נספיג את הנוזלים של החציל. אנחנו לוקחים את המגש הזה. אם יש לנו איזושהי חלון שמקבלים שמש, אנחנו יכולים לשים אותם, אני מאוד ממליצה, ברגע שהם מקבלים שמש שמתייבשים, כל הנוזלים יורדים למטה, וכשאנחנו נתגן אותם יהיה לנו פחות שמן. אפשר לעשות את זה גם לילה לפני, לילה מראש. אם אנחנו רוצים אותם ליום שישי, אז אפשר לחתוך אותם ביום חמישי, ולהשאיר אותם ככה עד יום שישי, לא יקרה להם שום דבר. הדבר הכי טוב שיקרה זה שהם פשוט יתייבשו, ואנחנו צריכים לשם כך כמה שיותר זמן. אז אני מניחה לפחות לשעתיים, לא נוגעת בהם. אנחנו כרגע בחורף ואין לנו כל כך הרבה שמש, אז אני בינתיים מניחה אותם בצד. אוקיי, אנחנו עם החצילים שלנו. החצילים שלנו היו שעתיים בערך על המגש עם המלח. מה שאני עושה עכשיו, אני שמה שמן במחבת. ונותנת לשמן להתחמם. בזמן הזה שהשמן מתחמם לי, מה שאני עושה, לוקחת נייר סופג, שמה על השיש. החצילים שלי, תסתכלו, הם רטובים, אוקיי? הם יגרו את הנוזלים שלהם. אני רוצה שהם יהיו יבשים, א', שהשמן לא יקפוץ עליי, וב', שהם לא יספגו שמן. כל עוד הם רטובים, הם סופגים שמן, תזכרו. לוקחת נייר אפייה, שמה על השיש, ומתחילה לקחת 1, 2, פשוט לסדר, כל אחד לתת לו את המקום שלו. שמה על נייר האפייה, ועל זה לוקחת עוד נייר אפייה. מספיגה אותם טוב טוב עם הידיים, תסתכלו. זה סופג את המים, שוב, שמה עוד שכבה. כל זה, ובזמן הזה השמן שלי מתחמם, אין מה לדאוג, הכל בסדר. לוקחת נייר אפייה. סליחה, נייר סופג, לא נייר אפייה. אני משתמשת בנייר סופג. סופגת את הנוזל, שמה עוד שכבות. דרך אגב, קחו בחשבון שאם אתם תשימו את זה בשמש, אז יש סיכוי מאוד מאוד גדול שעל השלב הזה אתם תוכלו לוותר, כי הם כבר יהיו יבשים.
בדרך כלל כשבקיץ אני שמה אותם בשמש, הם מתייבשים לחלוטין, אין שום נוזל, פשוט מהמגש ישר לטיגון. שכבה האחרונה שלי. ממש לוחצת, מוציאה את כל הנוזל מהם, כדי שכשזה נכנס לתוך המחבת, לתוך השמן, זה יבש לחלוטין. תסתכלו, אפילו לא לח, יבש. פשוט, תנצלו את זה, תוציאו את כל הנוזלים מהחצילים. אני גורמת לחצילים שלנו, ברגע שאני מטגנת אותם, לא לספוג יותר מדי שמן. ככה חציל יותר בריא, הוא עדיין מטוגן, אבל יותר בריא, בלי שמן. גם לא כיף לאכול חציל מלא בשמן. זה לא נעים לחך, זה לא נעים לפה. זאת הסיבה שאני עושה את זה בצורה הזאת, כדי שיהיה כיף לאכול, ולא להרגיש חציל ספוג בשמן. בכל אופן, לקחתי צלחת עם נייר סופג, כדי שכשהחצילים שלי יהיו מוכנים אני אעביר אותם לכאן. אני צריכה מזלג. ואנחנו מחכים שהשמן יהיה ממש ממש חם, כי ברגע שוב שאנחנו מכניסים חציל לשמן שהוא לא חם, סופג אליו את כל השומן, את כל השמן, שוב, לא נעים. אז נכון, יום שישי זה יום לחוץ, אמהות, זה יום קשה, אין יותר מדי זמן, במיוחד למי שלא מבשל בשבת, אז ככה יש לו זמן קצר. קחו לעצמכם, באמת תתכננו את זה בצורה נכונה. אני יכולה להגיד לכם שאני מתכננת את השבוע שלי בצורה כזאת שאני מתפנה ביום שישי לבישולים, אני ביום חמישי כבר עושה את הקניות שלי, דואגת שבבוקר הם יהיו, ברגע שאני מגיעה בערב כבר מתחילה לעשות את ההכנות, מה שאפשר אני מכינה עוד מבעוד מועד, והכי חשוב שאני עושה את זה בהנאה ובכיף. בכיף, כי כשאתם מבשלים בכיף, שאתם עושים דברים באהבה, זה באמת יוצא טעים. זה לא קלישה וזה לא משהו שלא נכון. כשאנחנו עושים דברים באהבה ובכיף, ואנחנו חושבים על היקרים שלנו, על היקירים שלנו, על הילדים, על הבעל, על המשפחה, אז הדברים יוצאים בכיף. חוץ מזה שאני טיפוס שאוהב לארח, אני טיפוס שאוהב גם לארח, וגם כשאני מתארחת אני אוהבת לבוא ככה עם המטעמים שלי. כן, זה גורם לי להרגיש טוב. טוב לי שמפרגנים לי, טוב לי שאוהבים את הדברים שלי, טוב לי שאוהבים את מה שאני עושה. אין כיף גדול מזה. במיוחד שאתה עושה את מה שאתה אוהב. אוקיי, השמן לדעתי כבר חם, אנחנו בודקים, גם אם הוא לא חם, אנחנו שמים ממש, הנה, הוא חם. ברגע ששמתי קצה, תסתכלו של החציל, אני רואה שהשמן מתחיל לבעבע. מכניסה אותם. ונותנת להם שבאמת יהיו ככה שיתאגנו טוב, שיתרככו לנו. אנחנו בשבת קרירה הפעם, בחוץ יורד גשם, קר, אבל ככה חשוב שהבית יהיה חמים ונעים ומלא בריחות של שבת, אין כיף גדול כזה. אז הכנתי קובות היום, והכנתי שניצלים, וסלט מטבוחה, וסלט פלפלים חריפים. אמנם בערב אני מוזמנת, אבל לשם כך גם הטילו עליי ככה איזשהו משהו להכין, כולם מכינים דברים, אז אני מכינה פעם דגים. בלי שום קשר לזה, חשוב לי שהילדים שלי ייהנו ככה בצהריים, שנאכל ארוחה משפחתית ביחד בצהרי היום. במהלך השבוע, אתם יודעים, לא לכולם יש זמן, כולם אנשים עובדים, אנשים עסוקים. אז ככה אני דואגת שלפחות בשישי בצהריים אנחנו נשב, אני ובעלי והילדים, בכיף לארוחת צהריים משפחתית כזאת. כל אחד ככה יעביר את החוויות שלו, של מה שעבר עליו. ושתהיה לכם שבת חמימה, ושבת טובה ונעימה. תהנו, תעשו חיים. תסתכלו, תראו איזה יופי. שמה מניחה על נייר סופג. כמעט ואין לי שמן בחציל, וממשיכה. תסתכלו, ברגע שאני מתחילה להוציא את החצילים, אני לא רוצה שייצא מצב שיהיה שמן בלי חצילים, כי אז השמן מתחיל להישרף. אז מה שאני עושה, זה בעצם ככה, הוצאתי, מתפנה לי מקום, במקביל לזה שאני מוציאה, אני מכניסה את החדשים.
זאת הכמות שיצאה לי מחציל יחסית גדול. בואו תראו, חצילים מטוגנים, שיהיה בתיאבון, תהנו, שבת מלאה בכיף ואהבה.